מה כתוב בראש פרק חובוב? העצם מצד עצמה עין במעלה. בקיצר, מה הנקודה? הנקודה היא ככה. מה ההבדל בין קדושה לקליפה? בואו נעשה סדר. חייס זה קדושה. הדר החי זה קליפה. חי זה קדושה, מה אתה מחייס כאילו? בעצב אין חייס. במרירס יש חייס. ברגע שיש חייס זה קדושה, בעצם אין חייס. מה זה עצב? אדם נופל ברוחו, אוי, אני גרים כאן שבקלם, מה יהיה? הוא נופל. זה בלי חייס, בלי חייס זה קליפה, זה לא קדושה. אבל ככה סדר. אבל מיד אחר כך הוא צריך לעשות חשב, רגע, מה עושים הלאה? אדם צריך את כל הזמן הפנים קדימה, מה עושים? לא לחפור בהודו, בהודו, יותר מדי. אדם צריך לדעת חשבון, כי אחרת לא יתקדם. אז חשבון, והחשבון ישבור אותו, נכון? אבל, נו, אז עכשיו מה עושים? נשארים פה? צריך להמשיך. אז מיד הוא חי, רגע ראשון הוא נופל בעצמו, וזה עצמו גורם לו, נוצר להתקדם, בסדר? אז מה עושים? וזה מרירס, מרירס היא שהוא מרמר. ממילא, ממילא יש חי שוב, והוא חושב מקדימה, מה עושים? זה כמו למשל, אדם מקבל טלפון באמצע לילה, שכל המפעל שלך נשרף. נו, אז מה יהיה? אז הוא מתחיל לבכות, רבן שלום. הוא ראה ובדיוק לפני השבוע נגמר לו הבטוח, בטוח, השם ישמור, זה הרגשה נורא, כן? אבל אדם מתקשר לו באמצע לילה, מרגיש עם השם במפעל שלך. הוא מתחיל לבכות? לא, יקפוץ מהמיטה וירוץ מהר לעשות משהו. זה חייס. אחר המייסה, זה עצמס. אין מה לעשות, נגמר. אבל אם יש מה לעשות, אז חייס. עצמס זה דבר בלי חיות, המצב עבוד. זה עצמס. ועוד אדם לא יש כלום. בזה אין שום טלת, זה קליפה. הטלת מזה רק זה, כי אין ברירה. ככה סדר, אבל זה הסדר. אם אדם יעשה חשב, זה יהיה תצעה. אבל צריך מיד להפוך את זה למרירס.